הגיע הרגע לסכם את יחידת חג השבועות, חג שמקדש את תרבות הלימוד וההוראה. בעקבות שבועות התוודענו לסגנונות למידה שונים שמובאים במקורות היהודיים. ראינו כי על מנת לפתח חשיבה מסדר גבוה, יש לעשות שימוש במתודות שמפתחות תרבות של חשיבה בכיתה. מתודת ההמחשה וההפשטה היא הכרחית בפיתוח סדרי חשיבה גבוהים. יש לאפשר לתלמידים לראות, לחוש ולהתוודע לצורה ולתבנית, על מנת לבנות רעיונות גבוהים יותר ולהגיע לחשיבה מופשטת. בנוסף, יש לאפשר לתלמידים לפרש את הטקסט הנלמד בכיתה ממגוון של נקודות מבט, ולא להגביל אותם לפרשנות אחת. מתן האפשרות לפרש את הטקסט מהווה אמצעי חשוב בפיתוח של חשיבה מסדר גבוה, וגם מאפשר שיח רב קולי בכיתה. אם יש לי מסר אחד שהייתי רוצה להעביר בסיומו של הקורס הזה, זה שבעיקר תעודדו את התלמידים שלכם לחשוב. לחשוב דרך חקר, לחשוב דרך הבנת רעיונות בצורה מורכבת יותר, לחשוב דרך שאלת שאלות, ובעיקר לחשוב. תלמיד חושב הוא תלמיד שילמד גם בעצמו. זה הרבה יותר חשוב מאשר ללמוד ידע, כי הידע משתנה. אבל הדרך שלך לשאול שאלות מעודדת אותך לרכוש ידע חדש. בעקבות הטקסונומיה של בלום, ראינו כי ניתן לעשות שימוש במתודת שאלת השאלות באמצעות ניסוח שאלות, שכל אחת מהן עשויה לקדם חשיבה מסדר אחר. כדי לפתח חשיבה מסדר גבוה, יש לשלב שאלות שמזמנות חשיבה מן הסוג הזה. יחד עם זאת, יש לעשות שימוש הדרגתי בשאלות, ולאפשר לתלמידים להבין את בסיס הידע באמצעות שאלות ברובד פשוט, על מנת שיוכלו להגיע לחשיבה גבוהה שמזמנות שאלות מורכבות יותר. זהו יסוד חשוב שמתחשב במציאות המאפיינת את הכיתה ההטרוגנית ומעניק מקום של חשיבות לעקרון השונות בהוראה. אז חג השבועות פותח צוהר להבנת מאפייני הלימוד וסגנונות הלמידה וההוראה בכיתה ההטרוגנית. זהו הזמן לחשוב איך להתאים את תהליכי הלמידה בכיתה לשונות שמאפיינת את הכיתה הממוצעת, ואיך לטבל את תהליכי הלמידה בשאלות שמזמנות חשיבה מסדר גבוה. תוכלו לעשות זאת תוך כדי טיבול מטעמים לחג השבועות. אולי משם גם תצמח השראה נוספת. כדי לעשות זאת, הנה לכם מתכון חגיגי במיוחד לשבועות שממתין לכם בסיום היחידה. חג למידה שמח.